בעשור האחרון, כאשר אני מבקרת את בני ובני משפחתו באטלנטה, אני פוגשת לעתים קרובות את חבריו הישראלים. כולם ישראלים בלב ובנפש. מדברים בינם לבין עצמם עברית. חשוב להם מה קורה בארץ. קוראים עיתון הארץ וויינט באינטרנט. מדברים עברית, אוכלים מאכלים ישראלים, משחקים וזוכרים את המשחקים שהם שיחקו בילדותם. מחוברים אולי אפילו לטלוויזיה הישראלית, ובכל מטבח תמצא גם שקדי מרק וחומוס. על דבר אחד הם תוהים. מה יהיה עם ילדיהם? מה יעבור מהישראליות הזאת לילדיהם? לא אבטר להזכיר לך להשאיר כאן באוזניה. אז אילן, בוא תספר לי מה הדבר הזה שאתה, הפרויקט שאתה מוליך בארצות הברית? למרות שאני אמריקאי-ישראלי או ישראלי-אמריקאי, ישראל תופסת לי מקום מאוד מאוד חשוב, ובעיקר כשזה נוגע לבן שלי, נתן. הוא גדל בארץ מגיל 3 עד גיל 8. מה שהיה חשוב לי מאוד זה היה להשאיר את החיבור הזה לישראל עבור נתן, והדרך שחשבתי לעשות את זה זה ליצור בעצם איזושהי קבוצה או איזושהי חוויה ישראלית סביבו, שהיא בעצם קהילה ישראלית לילדים פחות או יותר בגיל שלו אז, שזה היה 6-10. עכשיו הוא כבר בן 10, אז הוא כבר עבר הלאה לתוכן. והקמתי בעצם פעילות שכולה בעברית, כולה קשורה בישראל. היא לא פעילות יהודית ספציפית, למרות שחוגגים את החגים או מדברים על החגים או עושים פעילויות סביב החגים, אבל הכל מנקודת מבט ישראלית שדומה לחוויות שלי מהילדות שלי ולרוב האנשים שבעצם מגיעים לפעילות הזו. מה שקרה כמובן זה שכל ההורים ששולחים את הילדים שלהם לפעילות הזו בעצם מתגעגעים לאותו עניין, הם רוצים שהילדים שלהם יהיו מחוברים לישראל. בקצרה, אנחנו פה בגולה, הם לא מקבלות שום, הילדות שלי לפחות הן בפאבליק סקול, לא בבית ספר יהודי, וכל אפשרות לתת להם משהו שיקשר אותם לישראל, למסורת, לא לציונות, לישראליות, אני שם. והחוויה הישראלית נותנת את זה. זה מתחיל מחגים לאירועים שונים שיש בארץ, למשל גלעד שליט יש היום, שגם הסברתי לילדים, וזה מחבר אותם, הקשר הזה, שלא יהיו תלושים. יופי, ואת מרוצה מהפעילות פה? מאוד. כי שמרו אותו, הוא לא ראה אור, ועכשיו העיניים שלו צריכים להתרגל לאור. רגע. אני כבר. חשוב כדי לשמור על הקשר עם ישראל. אנחנו חיים פה בנחר, בגולה. אין לנו ערוצי אינפורמציה כמו שיש בארץ לכל ילד שרואה בעיתונים ורואה חדשות עם ההורים. אצלנו אין את זה. אז לפחות פעם בשבוע או פעם בשבועיים יכולים לבוא ולדבר קצת על אקטואליה, על צבא, על דברים שקורים, על חגים מדי פעם, על ארץ ישראל. וזה חשוב. אז למה זה חשוב לך? באיזשהו שלב אני חושב שנחזור לישראל. אני רוצה שהילדות יהיו חלק מישראל, ירגישו שייכות לישראל, שירגישו שישראל זה הבית שלהם ולא אטלנטה או ארצות הברית. לי חשוב אישית גם ללמוד איך להדריך קבוצה של ילדים קטנים, להכין פעילויות ולחשוב על רעיונות וכאלה, וגם לדבר עברית ולשמור על, כאילו, לשמור על ידע על ישראל. עכשיו גם לילדים, תמר, מה התוכניות הקרובות שלך שאת מסיימת עכשיו י"ב? אני מתכננת לנסוע השנה לארץ. לארץ זה? להצטרף לקבוצה של יהודה הצעיר, וללכת לתוכנית של 9 חודשים בארץ. בארץ את מתכוונת ישראל? כן, ישראל. את רוצה לחזור לישראל? בטח. למה? אני גם. כי יש שם את כל המשפחה. מי עוד חושב שרוצה כן? אני רוצה לחזור לארץ כי חשוב לי המשפחה שלי מה קורה לה וזה, וחשוב לי לדעת, חשוב לי להיות עם המשפחה שלי. אני רוצה לחיות בישראל כי בישראל המשפחה שלי גרה, שאנחנו עושים קידוש, אנחנו הולכים לסבא וסבתא ויש לנו קבע, אחרי זה משחקים עם הילדים שבאים גם. אז פשוט מתחשק לי נורא לחזור לישראל. ובאמת, מה יהיה עם הילדים החמודים האלה? ימים יגידו.